טוב, יאללה חבר'ה, בוקר טוב. בוקר טוב חברים, בוקר טוב. אחלה יום שישי לכולם. יום שישי שמח לכולם. באמת לא הגיעו הרבה, לא יודע מה יש לאנשים היום. מה, אין לכם מה לעשות בבית? אין מה לעשות בבית, חבר'ה? תומר, מה, העיפו אותך מהבית? מה אתם עושים פה כולם? אני לא מבין. אוהד, בוקר טוב, מה נשמע? תכירו את אוהד מי שלא מכיר. מה זה הדבר הזה? מה זה הצעצוע החדש? פלוס מינוס, כן. כלי חמוד מאוד. חבר'ה, אני אומר לכם, אני היום בבוקר נסעתי עליו כלי מפחיד, לא יודע מה הוא עשה איתו. הם מכירים את כבוד הרב דודקס? יש פה עוד חבר'ה, תעשו שלום חבר'ה, ויאללה, אפשר לצאת לטיול. איזה משקף, תגיד, מה אתה הולך לשחות אחי? יש פה שחיינים, יש פה... טוב חברים, אפשר לצאת? יאללה דודי, אני צריך להחזיר אותך עוד הביתה חי ושלם, למה אמא שלי תהרוג אותי בלי. מה כפרה? יותר מדי זריזים, דימה. אין מה לעשות, תשתלב. תשתלב, יאללה. איפה הכלי שלך? זה. איך הוא ככה אבל בנסיעה שלו? שם נזרקתי, לא צילמתי את זה, נזרקתי, מה זה נזרקתי? תוך השיחים. חזק. ההגש לו קשה, יאללה, מתחילים! חבר'ה, יש פה, נראה לי חיסול חשבונות פה על ידינו, ואנחנו עומדים. בואו ננקה טיפה את המראה. שמשה. טוב, דודי? יאללה, יצאנו. יאללה. תראו כמה. סביבות מעל 15 בקיצור. סע, סע, כבוד הרב, סע! סע! אני היום עם בגי, כמו שאתם רואים, הבטחתי לכם, הבגי עוד לא גמורה. צריכים לשים עליה עוד סוללה. כרגע היא 100 אמפר, 72 וולט. היא תהיה יותר. הופה! הופה! הופה, תומר! לא, הם משתוללים. אבל תן לנו קצת, תראה לנו ממה שאתה עושה, אחי. אנשים צריכים להכיר את הגיבורים, אחי, בפנים, אתה מבין? חבר'ה, אני אבוא גם אליו, אנחנו נצלם, יש לו מה להציע. הבחור מטורף. הופה. הבחור מטורף, חבר'ה, הוא עושה דברים. אם אני לא טועה, ואני לא טועה, הוא הרכיב לתומר את הכלי. אני אזרק פה כמה פעמים, כי אני עוד לא רגיל לכלי זה. אני לא רואה גם איפה אני נוסע. זה נסיעה הראשונה שלי. אז אני נזרק. לפני שהתחלתי לצלם, נזרקתי חזק. כמה היא זורקת. הוא החליף פה הכל. בקיצור, כל מי שמכיר את הבאגי הזאת, אז זה לא מה שאתם מכירים. זה סוללה. כרגע, בתכנון היא תהיה 200 אמפר. פעמיים 100 ומנוע 5,000 EM200 או 100-150, לא רוצה, אל תפסו אותי במילה. בקיצור, הולך להיות פה משהו מגניב. מי שרוצה להזמין מיועד, חבר'ה, עוד פעם, אני לא רואה כמה רואים, כי אתם רואים קצת יש פה בעיה, אבל בסדר. דודי כפרה, אבל תיסע, אתה מבאש את המשפחה, חביבי! דודי, אתה מבאש את המשפחה, את הפירמה! חבר'ה מכירים את דימה נוסע, פתאום בא לי חטיאר פה, זקן בלי. אחלה דודי שבעולם. וואו, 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 מפה הוא רוצה נראית? וואלה נראית מפה, מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה?
לקחתי את דוד איתי גם אני קיבל כלי. למה הוא אומר לפעמים אני לא דואג לו? איזה יופי. וואלה איפה הוא נתפס הבן? אין מה לעשות לפעמים אני מביא מדבקת מבריק, אחי. אוי, אוי, המשוגע. אימא, אחי. אוי, אחי, נותנת. הכלי נוסע, אחי. רק צריך להתרגל. אני קצת מפחד, כי אני עוד לא מכיר אותו, אתה מבין? עכשיו נזרקתי שמה. אה, הוא זורק? כן. בטח, אני אחורית אחי. ואני לא אוכל דפות. אחי, אה. אתה חייב לקחת את אבא שלי, מיכה, אתה חייב לקחת אותו, תקשיב. תקשיב. חכה, תגידי אותי. אז מה יש לנו פה? תגיד לי, מה זה הדבר הזה? לא, לא, אני אחי, אם אני עולה על דו גלגלי, אחי, אשתי שורפת לי הכל. מה, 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 איזה מנוע יש לו? מה? אני יצאתי בוויברציות ככה. מה מנוע, אחי? מה חוזק מנוע? כבוד הרב, מה חוזק מנוע? דבר איתנו. QS, QS, אח שלי, QS. QS. 3,000 גיר, 3. בקר. דימה לרחבים, דימה, דבר. יש לו פה בקר 380 אמפר. בקיצור, כלי מסוכן מאוד, נו. הוא פתוח רק 60%, כי אין לו סוללה. הוא פתוח והוא גם פותח. כן. אה. עכשיו מה? רוצים לפתוח אותו 100%, אבל צריך למצוא מקום לסוללה. להגדיל. איפה אתה? מה המצב אח שלי? אני אומר לך, תקשיב, טשטוש, אחי, עכשיו נדבר איתך, יראו טשטוש, ערפל, אחי. ערפל, זה הבחור? אתם מבינים כמה אנשים? עוד פעם, אני לא יודע כמה אתם תראו. נולדתי עם השיגעון, דודי! יאללה. טוב, חבר'ה, ממשיכים. תשמע, ים של כלים, אני כבר... שכחתי לספור כמה כלים יש פה, אחי. תשמע, יש פה מעל... תומר המשוגע. תומר המשוגע. הנה, עוד משוגע. רק משוגעים, אחי, מה הולך פה? וואלה. וואי, מצולם, תדע לך. אנשים חולים, אני אומר לך, את האמת, לא מרגישים טוב פה. עכשיו, כן, עכשיו יותר טוב. עכשיו יותר טוב, והפולמים בסדר, עכשיו פתאום נראים. חבר'ה, אני מצטער על האבק, אבל אין ברירה, מה נעשה? זה התקופה. צריך רק להתרגל לקטע של ההגה בזריקות. והיא זורקת חופשית. כאילו, אני אפילו לא מתאמץ.
אני אפילו לא מתאמץ, חבר'ה. חבילה של חבר'ה. חבילה. אני לא רואה כלום, חברים. חמוד, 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 יש פה כמה כלים היום, אולי איפשהו נעצור ונסתכל. אוהד, זוז, אבל אוהד, אוהד מפריע לך! אני הייתי פה, מכיר את האזור. אה, כן? פה הייתי ספציפי, כן. מה, דודי, תיזהר חיים שלי. אחי, אתה מקרד עכשיו? לא. מה, תקרד אפך, אחי, תתרומם לו. הוא קל, הוא קל, אחי, הוא קל. תתרומם לו, חבל. לא, לא, תן לו את זה, אחי. דודי, אתה... לא, בקישור אין לו בעיה. בעדינות, דודי, כפרה. לא, לא, זה, ראיתי שהוא... חזר אחרי שיקום, אחי, פלטינות וזה. ראיתי אותך, זה. סלטה, אחי, אני אומר, אם לא אני תופס אותו אחרי, הוא סלטה. הייתי מטביע אותו פה, למה אמא שלי תשחט אותי אם הוא יחזור לשבור? שים, שים הילוך ראשון, דודי. או הילוך שני. חבר'ה, מי שלא מכיר אוהד, זה אחד באמת חבר'ה הישרים בארץ. אוהד, אחלה אוהד. חמוד בישן כזה כולו. טוב, שלומי, טוב. תשמעו, לזוג, חבר'ה רזים, ככה אני ואשתי, כפרה עליה, ריזה אוהב אותך, אחלה כלי, אפילו טיול בפנן, אבל עוד פעם, במקרה ויש פה 200 אמפר, לאחד כמוני, כן? לא מספיק ל-100 אמפר, אני יודע את זה, 200, טיול, טוב עם אשתי, סבבה, קפה, מקום כזה חמוד, בקיצור לזוג זה אחלה קליפ,
אחלה כלי, הוא עדיין בבנייה חבר'ה, עדיין לא גמור עד הסוף. אפשר לעשות פה איזה גגון, או שיש פה גגון ולא הרכיבו, אני לא יודע להגיד לכם סתם. כלי חמוד, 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 חמוד פלוס. אף אחד לא עשה את זה פה בארץ, כולם הביאו אותו עם צולות רגילות, מנועים חדשים. פה זה סיפור אחר לגמרי. רד, סע, בלי לעצור, סע, סע, איך שאתה, סע, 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 תעצור, תעצור, טוב. כמו טרקטור, אחי, אני, כמו שופל, לוקח איתי גם חול. אחלה, תומר, איזה מה אני אומר, חבר'ה טובים. חגי, CF מוטו, 520, שאלת אם פעם רחבתי. הנה. דודי, גז קבוע, כפרה, בלי לפחד, עובר הכל. תומר, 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 הוא רגיש, תומר הוא רוכב אמיתי, תומר הוא רוכב את המוטוקרוסים. אבל אתה תהיה, אתה רואה לא עולה, תעצור. מה הוא הביא לי את זה לפני עליית האופנוע, אני לא רגיל אליו. חשבתי עלית בהוא. דודי, בעדינות. בעדינות, אבל חיה, הוא יותר חזק ממה ש... אתה מסכים איתי שהוא יותר חזק מכל מה שהיה לי? סע דודי, סע, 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 גז, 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 גז. חבר'ה, ככה אנחנו מעבירים את השבתות שלנו, את זה שלנו. את השישי. במקרה הזה יש כמה חבר'ה שומרי שבת. עכשיו קיץ, אתם יכולים לבוא בשישי, אם אתם גרים גם באזורים. נהנות. יאללה, עם סיפוק לכת הביתה. לא מעניין אותך אתה. בוא נו, תקשיב. הבחור אמר לי תבדוק את הכלי, איך נבדוק? אתה צוללת בלט, תראה מה זה בלט. קודם כל אני בלט ואחר כך צוללת, אחי. וואלה, וואלה. יא חביבי, תקשיב. זה לזוג. אבל עוד פעם, אתה לא תשכנע אותי 200 אמפר. אח שלי, 200 אמפר הכלי הזה? הוא יכול לטייל עם כל מי שאתה רוצה, טוב? דלק. כמה אתה סוללה עכשיו? תשמע, דודי? עכשיו, דודי, אחי, דודי ניסה כלים. מתי מתנדגת? אומר לי, תקשיב, מה, אתה משוגע אתה? כלי ההוא מטורף. ולא מצפצף הבקר, ולא שומעים את המנוע. חבר'ה, יש הרבה תכנונים, אני קצת הייתי גם כן קצת, כולם יודעים, מלחמה באוקראינה, רוסיה, נפטרה לי סבתא של אשתי, היו לי דברים, אז בגלל זה גם לא צילמתי, ומה שצילמתי, אז לא עשיתי סרטונים כי לא היה לי ראש, את האמת. כלב חולה, שמונה חודשים קצת קשים, אבל ברוך השם שום דבר לא ישבור אותנו, אתם יודעים. ועכשיו, ויש פרויקטים, ויש פרויקטים שעשו, וואד עושה זה, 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 ולא היה לי זמן, לא היה לי זמן, חבר'ה. אני מתחיל עכשיו בכל הכוח. מה שכן, אני מבקש מכם ממש, חבר'ה, באמת, בקשה ככה מיוחדת. אני חייב את הרשומים, אני חייב את הלייקים, חייב את התגובות. ככה זה יקפיץ את הערוץ שלי, וככה אני אוכל להביא לכם עוד יותר כלים. הרי בסופו של דבר, מה אנחנו רוצים לדעת? מה הכלי טוב, מה הכלי פחות טוב, כל השטויות האלה. אז ככה ש... וואו. טוב חבר'ה, יש פה...
בנייה עצמית, בנייה עצמית, כמה יש פה בנייה עצמית? 1, 2, תומר, 3. שלומי זוזדקה, שלומי! הופה! אוי, הוא מטורף. עוד אחד! יאללה, חדש! כל הכבוד. תומר, בדיוק. ואנחנו עם EF, EFZ. EFZ. ומצד ים, רגע חברים, מצד ימין, האמצע כחול זה EFZ. הבאגי, הימני, עם דורל פול מווילי, ותומר החלוטריות, ואחד. רגע. וואלה, כבר היא לא פתוחה, חבר'ה. שלא הולכם טוב. לא הולך, אתה לא בסדר, פעם הבא שאתה יוצא, תוריד מהירות טיפה, תן לאנשים ליהנות, מה אתה עכשיו, הבאת 3 כלים, נתת והלכת, ככה מתנהגים צדיקים עם כיפה, וואלה לא יפה אוהד. אוהד, בוא תגיד לו מה זה, זה לא הוגן מה שאתה עושה, אדון אוהד. אני אומר לך אמיתי, אנשים לא יצאו אותך לטיולים יותר. אתה לא בסדר. מה, די, מה זה אתה? איזה ביישן הבחור! איזה ביישן! תשמע, יש לו מערכת חשמל טובה, אחי, חד משמעית, אין בו... מה שטוב, טוב? ככה, שאנשים שלכם יסתכלו מה אתם עושים ביום שישי. שיסתכלו עליכם. תתביישו לכם. כן, אה? מה הדודקס? משוגעים. אז ככה, זה הבאגי. אתם תראו אותה הרבה אצלי בערוץ. אני עוד אשפר אותה וכל מיני שטויות. אמרתי לכם לספסול, אלא זה. אבל היא נותנת, חבר'ה, נותנת. צריך להתרגל את זה, אה? בפעם הבאה, כאילו, כדי שלא יהיה כך הרבה אבק, עוד פעם נעבוד עליה, נסדר כמה דברים פה. בפעם הבאה אני אקח אותה עם דודי, שתי כלים נטו. נצלם, נביא כמה מצלמות ונצלם את זה כמו שצריך, ופעם הבאה אתם כבר תראו נוסע הרפטור. נהננו עם סופה תקופה, עכשיו רפטור קצת איתנו בראש. היא זורקת אחושרמות. חבר'ה, תגידו מה אתם רוצים עוד ב... מה הייתם רוצים לראות עוד בערוץ שלי? אולי טיול הבא, בבאגי, אני אזמין מישהו שיבוא איתי, יושב פה איתי, יענה קצת, מישהו ירצה. בעצם חבי שלנו. בקיצור, מה אתם, איזה כלים אתם רוצים לראות, וזה וזה וזה. נלך גם לחגה קצת נצלם, יש לו דברים טובים.
בקיצור אני חוזר בכל הכוח, חבר'ה, חוזר בכל הכוח. קצת הייתי בחופש, אמרתי למה. זהו. אחלה תומר שבעולם! הופה, הופה, הופה! בואו נחכה לחבר'ה. יאללה, חבר'ה, תעזרו לדחוף את הערוץ. בלעדיכם לא יכול, כי אם לא אתם, מי אני בכלל? מגניב, אין ספק שזה מגניב. סיימנו קצת לפני, למה אנשים, ראיתם, יש כל מיני כלים, לא כל אחד יש לו את הסוללות הגדולות. זהו, זה הטיול חבר'ה, בקטנה. אני לעצמי הבנתי מה צריך לעשות פה בבאגי הזה, אנחנו נעשה את זה ואתם תראו באגי עוד ועוד טיול אחד. שיחקת אותה היום, ביאסת את כולם בקטע טוב, אבל אדון אוהד, אנשים התבאסו, אנשים השקיעו שם 40-50 אלף בכלים, אחי, באת עם הדבר הזה וחביבי. טוב חבר'ה, זה אוהד, זה היום אחד, ככה היינו ביחד קצת בקטנה. הבאגי צריך לעבור עוד כמה דברים. דודי, כמה מילים על הכלי הזה, כי בסוף לא נסעתי עליו, מה אתה אומר? כן, יותר מדי חזק, אה? אוהד, כפרה, מה המחיר של הכלי? 20 אלף שקל, כמו שאומרים ברגיל. כן. EM 100, 72, 50, משודרג עם הרחבות, עם EM 150. כן.
ובעתיד אני הבנתי מוגדלת 80 חבר'ה, לא פעמיים 42 אחרת 80 עם צמידי קנדה, עם הגה גבוה, עם פטברים. בקיצור אנחנו הולכים לשגע אותם, נכון? זה עכשיו רק צעדים ראשונים, תאימות בוא נגיד ככה. יאללה, טוב חבר'ה, ניפגש בעוד סרטונים, וזה בטוח לא סרטון האחרון.